אורן, איפה אתה? חבר'ה, כל מדורה יש לה גפרור. או תקראו לה מצית, או ניצוץ, כל דבר יש לו איזה מה שמדליק אותו. ההתכנסות שלנו כאן התחילה מבן אדם שגם השם שלו מעיד על ניצוץ, גפרור, מצית. אורן בן יהודה. המצבי, מצבי של גאולה. לרגע לא נח, לרגע לא שקט. כל מאווייו, ענייניו וחלומותיו הוא רק לאחד את כל הנסיכים לנסיכו של המלך. בהתקהלות אחת, נפלאה, אבל בהתקהלות של חיים, של אהבה, של מתיקות, של ביחד. בצורה כל כך מתוקה, כל כך נפלאה, שאין מצב, אין מצב שהקדוש ברוך הוא לא ישתכנע להצטרף למסיבה. דור שלם מבקש את זה ורוצה את זה. דור שלם יודע באמת את חשיבות הצעקה ויודע גם את חשיבות של ההתקהלות בקהל עצום וגדול של הצעקה, שהוא באמת יכול לפעול על השם יתברך שבאמת יבוא ויתערב בכל העניינים האלה. תשעה באב, אירוע הצעקה במדבר כבר הפך למסורת. כ-1,500 בני אדם הגיעו בתחילת החודש בימי בין המצרים להתפלל ולצעוק יחד במדבר. אורן בעלי היה חייל צעיר בגדוד 51 בגולני. ככה הוא מצא את עצמו בקרב הקשה והנורא על החרמון. ותוך כדי המלחמה וכל מה שהוא עבר שם, הוא עבר טלטלה מאוד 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 גדולה, שאז לא ידעו להגדיר אותה, והיום, ולימים ידעו להגדיר אותה כאלם קרב. ובאותו זמן התחילה אצלו לחלחל איזשהו רצון, איזושהי כוונה פנימית, איזושהי תובנה לגבי המציאות של החיים, והוא הרגיש שהוא רוצה לעשות משהו, אם הוא יצא חי מהמלחמה הזאת, הוא רוצה לעשות משהו, לפעול בכל דרך אפשרית, כדי שהמציאות הזאת של מלחמות ופילוג ופירוד ושפיכות דמים לא ימשיכו. ידוע שלקדוש ברוך הוא הדבר שהכי חשוב, כמו שרבנו מפציר בנו, זה העיקר שתחזיקו את עצמכם ביחד, שזה באמת העיקר, כל התכלית של כל העסק הזה, כמו שאמרו, בגלל שנאת חינם, אז כנגד זה אהבת חינם, או כמו שאו חברותה או מתותה. שהדבר הכי יקר אצל הקדוש ברוך הוא, זה לאו דווקא אם הם הצליחו באיזה משימה או באיזה רמה, אבל איך החברותה שביניהם, איך הם שמרו על השלום ביניהם, איך הם זה, וכי לפעמים הולכים דרך ספינות ושערות ויש איזה, אבל אם הצוות נשאר מאוחד ומגובש, אז זה בדיוק עשיית הדשמיה שלו, על זה שהשם ברוך אומר, ולמרות זאת הם אוהבים אחד את השני ומחדים מחדים ככה, זה הנחת רוח, זה בעצם התכלית של כל העולם הזה, שנהיה מיוחדים, נהיה מיוחדים ונהיה ביחד איש אחד ולב אחד. זו הייתה המהות של אורן, לדאוג לעם ישראל, לכאוב את הפירוד בעם ישראל, לרצות באופן פנימי את האחדות, את הגאולה, לא איזה כותרת בחוץ, הוא ממש חי את זה, כאב את זה, רצה את זה, ועשה הכל בשביל זה. כל העניין שלו תמיד, המצפן הרוחני והנפשי והפנימי שלו, היה תמיד על איך להגשים את החלום הזה, שלימים, בתוך התהליך שהוא, הרוחני שהוא עבר, הגדיר אותו כחלום של הגאולה, החלום שבעצם דרך ניגון ותפילה וקריאה אל בורא עולם, אנחנו יכולים בעצם להביא לשינוי מציאות שלם בשביל כל העולם, שינוי שכולם מאחלים בו. אנשים כאלה שאחוזים בתכלית ודבקים במהות ושום דבר לא מבלבל אותם, מחזיקים את עצמם ביחד, כמו אמר רב נחמן מברסלב, עד הרגע האחרון. אין כוחנו אלא בנקיטת אומנות אבותינו מדור דורים, לזעוק ולהריע, כדברי הרמב״ם בריש הלכות תעניות, מצוות עשה מן התורה לזעוק ולהריע בחצוצרות על כל צרה שתבוא על הציבור. בשירי עוזך
כשאתה בא הביתה ואתה חושב, בוא'נה, מה היה שם? הרגשתי שהעולם הוא אחרת אחרי הזמן הזה. זאת אומרת, יש העולם עד הצעקה והעולם מהצעקה והלאה. השעה 12:30 בלילה בדיוק. בעוד 7 דקות בדיוק תתחיל הצעקה.